עבדנו, אבל משהו משלנו, לא סתם כמשהו, לא בווינה, בישראל. נמצאת איתנו מיכל סדן, עם מדריך מיוחד לסבב תערוכות. מה נשמע? בוקר טוב. בוקר אור. אומרים אמנות עולמות, אנחנו רוצים לחיות ולראות אמנות. ממש. זה בדיוק מה שאנחנו רוצים. ותערוכות זה דבר יפה מאוד. ספר לנו איזה תערוכה אחת או שתיים. שלוש. שלוש? וואו! שלוש תערוכות מומלצות לשבוע הבא. תתלבשו, תתפרקסו, מה שנקרא, תלבשו את מחלוצתיכם. התערוכה הראשונה שאני רוצה לדבר עליה היא תערוכה בגלריה בבניין לשימור ליד רחוב שנקין בתל אביב. לגלריה קוראים הגלריה לאמנות שבטית ועכשווית. אוצרות הגלריה מיכלי אדלר ודוקטור גליה דוכין אריאלי. בהזדמנות אחרת אנחנו נדבר על הגלריה המיוחדת, אבל כרגע אני רוצה לדבר על התערוכה. האמנית סגי ארז, אמנית ישראלית ובינלאומית, שהתחילה את הקריירה שלה כקריירה אקדמית באמנות, עברה דרך הולנד, קליפורניה והחוף המזרחי בארצות הברית, למדה לימודים גבוהים. כרגע אנחנו רואים על המסך, לדעתי, את הציורים הנפלאים, בעצם המיסטיים מצד אחד, עם צבעים מאוד מאוד עזים של כחול קובלט, אדום. היא מציירת דמויות מסתוריות, היא מתרכזת בכפות ידיים. אנשים, חבר'ה, לא יודעים כמה קשה לצייר כפות ידיים לאורך ההיסטוריה של האומנות. כפות ידיים זה אחד הדברים שהכי קשה לצייר. כי צריכים למצוא את הפרופורציות, צריכים למצוא את הזרימה, וסגי עושה את זה בענק. שימו לב שהיא משתמשת בצבעים לא שגרתיים שאנחנו רואים בטבע, אלא הצבעים שלה הם מאוד מאוד עזים, פנטזיונרים, זו תערוכה של חלומות. קראנו לתערוכה הזאת. איזה חומרים היא משתמשת? היא משתמשת באקריליק ובשמן. אמן. והתערוכה תעמוד כחודש בגלריה לאמנות שבטית. מדהים. ברחוב מרכז בעלי מנחה 13. יפה, זה גרתי ממש תערוכה. בצנטרום של הצנטרום.